היום אני מעלה יותר מול גלעד ושר את זה, כי ככה בא לי. הנה. אילנות כל כך כבדים. כופפה פרי את הבדים. זו השעה המרגיעה. בנרדמים הילדים. אל הבקעה מן הגלעד. טלה שחור ורח ירד. כבשה פועה בוכה בדיר. זה בנה הקט אשר עבד. הנה זה בא. ישוב טלה החק האם. ישכב בדיר וירדם. והכבשה תשק אותו ותקרא אותו בשם. נסתר הלל בין הבתים והנביא הגלעדי. יורד דומם אל הבקעה לחזות בשנת הילדים. ישוב טלה אל חיק האם. ישכב בדיר וירדם. והכבשה תשק אותו והיא תקרא אותו בשם. זה הסוף. האילנות כל כך כבדים. כופף הפרי את הבדים. זו השעה המרגיעה. בנרדמים הילדים.